שלום שי. אהלן. קודם כל, ברכות לכולם. גם לך. העונה הזאת הייתה סוג של תיקון בשבילך. תיקון? ממה? מהירידה. היא הייתה סוג של הסקת מסקנות של כולנו. אבל זה כיף. נראה שמאוד התרגשת בסוף המשחק בצור שלום, עד כדי דמעות. זה היה הרבה יותר מהתרגשות. האמת, זה היה סוג של עול שרבץ על כולנו במשך כל השנה, כי ידענו שאנחנו חייבים להחזיר את המועדון שלנו לליגה הלאומית. ידענו שזה חייב להיגמר בהצלחה כזאת מקצועית. הייתה סוג של הקלה. התרגשות, אני מניח שתהיה במשחק הקרוב ביום שישי, אבל הייתה הקלה גדולה בצור שלום. את השמחה וההתרגשות שרתי לאוהדים ולשחקנים, כי זה באמת מגיע להם. באיזה מקום אתה חושב שהיינו מסיימים אם היינו משחקים בליגה א' דרום? ראשון. ראשון. הרבה אנשים אומרים שבלי אבירם ברוכיאן לא היינו עולים. מה דעתך? אני אומר שזה כבוד גדול שבגללו עלינו. למרות שהוא שיחק אצלנו ועלינו, זה נס. הוא עשה פה רק נזק. כל השנה, נזק חברתי, נזק מקצועי, אנחנו לא יכולים לראות אותו. הוא בכלל בעינינו סמל ביתרי, אנחנו מקווים להקיא אותו כמה שיותר מהמערכת, ויפה שעה אחת קודם. למרות ההישג, היית יכול עדיין להצביע על טעות משמעותית שלך או של הצוות? טעות משמעותית של הצוות או שלי? וואו, אני חושב שאנחנו כל הזמן עושים טעויות, כאילו, אבל משהו דרמטי ומשמעותי, אני לא יכול לראות עוד פעם חוץ מההבאה של אבירם. מי הביא למערכת את כל הניתוחים הסטטיסטיים שעשיתם לשחקנים במהלך העונה? זה דווקא שילוב מאוד יפה של אנשי מקצוע שחשבנו שזה מה שצריך לקרות בתוך המערכת, ומסתבר שחלק מהאוהדים שכבר עובדים על זה תקופה מאוד ארוכה התפרצו לדלת פתוחה, ויותר משמחנו לקבל אותם לתוך המערכת. זה בשבילנו אחת ההצלחות אולי הכי גדולות של המערכת הזאת, זה ההוכחה שאוהדים יכולים לשמש גם כעזר מקצועי. מה לדעתך צריכים להיות היעדים של המועדון בשנה הבאה? מה צריכים להיות היעדים? בראש ובראשונה אנחנו מחפשים בית וצריכים בית, זה הדבר הראשון. והדבר השני הוא שנתחיל להיות ספקית של שחקנים ממחלקת הנוער לקבוצה הבוגרת. אלו יהיו שני הדברים שמצבו אותנו כמועדון מוביל בכדורגל הישראלי לאורך שנים. אבל היעדים בטווח הקצר הם להמשיך בהצלחה המקצועית ובעשייה מסביב. איזה לקחים הופקו מהעונה הקודמת בלאומית לקראת העונה הבאה? זה קצר מדי בשביל להגיד על כמות הלקחים שהופקו מהשנה שעברה. הופקו לקחים, הלמידה, לומדים הרבה יותר מכישלונות, וזה נכון, למדנו הרבה מהכישלונות. החוכמה היא תהיה ללמוד עכשיו גם מההצלחות, כי מההצלחות זה לפעמים קשה, כי הצלחה היא משקרת, גם בקוף וגם בחף. כך שאנחנו נשתדל ללמוד מההצלחות לא פשוט מאשר מהכישלונות, וזה אתגר מאוד גדול. בלי לציין שמות, כמה שחקנים לדעתך ימשיכו איתנו בשנה הבאה וכמה יוחלפו? זו גם שאלה שהיא עדיין מוקדמת מדי. אנחנו יושבים בימים האלה גם על התקציב וגם על ההכנה לשנה הבאה, גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה תקציבית. אבל כמו שאמרתי בכל הרעיון המרתק הזה, זה בראש ובראשונה ניפטר מאווירם. אתה תהיה רשום גם בשנה הבאה כשחקן רשום? אם אצליח לעבור את הבדיקות הרפואיות ואני לא רואה את זה קורה, אז כן. תודה רבה.